טונטו הבין שאין לו דרך לטפל בגנבים לבדו. אני צריך את לישי, חשב. הוא ידע מה לעשות. טונטו קם בשקט, הסתובב והחל לרוץ חזרה בשבילי המדבר. לא חלף זמן רב והוא הגיע אל המקום שבו עבדו לישי והאנשים על תיקון הצינור. נראה שהדליפה כבר נעצרה. טונטו ניגש אל לישי וניסה למשוך את תשומת ליבו. הוא דחף אותו באפו ואף משך קלות במכנסיו. לישי הביט בו וחייך. נו, טונטו אמר, עכשיו מה מצאת? אבל שם לב שהכלב נראה רציני מאוד. לאחר הכל היום כבר הוכיח טונטו שהוא יודע להבחין כשמשהו אינו קשורה. כנראה שיש לך עוד משהו להראות לי, אמר לישי. טונטו קשקש בזנבו ומיד החל לרוץ בשביל. נכנס לטנדר ונסע אחריו באיטיות. טונטו הוביל אותו בין הגבעות ובין השבילים הצרים. לבסוף עצר והביט לאחור. זה היה האות. הכנה את הטנדר מאחורי גבעה נמוכה וירד בשקט. מעכשיו הם המשיכו ברגליים. טונטו הוביל אותו בזהירות עד לנקודת תצפית טובה. שם עצר. הרים את הנשקפת שהייתה תלויה על צווארו והביט לעבר השקע. הוא ראה את הטנדר הלבן. הוא ראה את האנשים. ואז ראה גם את פתח המנהרה. עכשיו הכל היה ברור. הוציא את הטלפון הנייד מכיסו. הדלק הגנוב כאן, אמר במהירות. טונטו מצא את מקום המסתור, ומיד הוסיף, תגיעו מהר. טונטו התיישב לידו והמשיך להתבונן. לאחר זמן מה הבחין שעוד אנשים מגיעים למקום. יופי, חשב לעצמו, עוד גנבים לתפוס. כעבור שעה נראה ענן אבק באופק. 3 טנדרי טויוטה של משמר הגבול התקרבו במהירות. צוותי מגע ירדו מהכלי הרכב ופעלו מיד. בתוך זמן קצר נעצרו קהל החשודים שהיו באזור. הגנבים נאסקו והובלו לתחנת המשטרה. הדלק הגנוב נמצא, והמנהרה הסודית נחשפה. כשהכל נגמר, ניגשו כמה מהשוטרים אל טונטו. אחד מהם ליטף אותו מאחורי האוזן. שמעתם? אמר בחיוך. גיבור היום הוא לא אחד מאיתנו. טונטו מיטה את ראשו.